הרבה פעמים יותר מאשר מגינים על הסביבה עצמה, מגינים על רעיון מסוים של הסביבה. זאת אומרת, על איך שאנשים תופסים את זה. ואי אפשר לחשוב על הסביבה בלי לחשוב את זה דרך ראייה שלנו. זאת אומרת, זה לא, אנחנו לא חווים את הסביבה כמות שהיא. זה לא קיים מבחינה סביבה כסביבה אונתולוגית. אנחנו חווים את הסביבה כיסורים חברתיים, בעלי תפיסה מסוימת. עכשיו, התפיסה הזו לפעמים היא מאוד משפיעה עלינו, ולפעמים כשאנחנו באים ואומרים, אני אגן על הסביבה, אז למעשה לא מגינים על הסביבה, אלא מגינים על, או שומרים על הרעיון המסוים שלנו מהסביבה. אפשר להגיד לזה הרבה דוגמאות. הדוגמה הראשונה שעולה לי זה דוגמה של אגד, שצבעה את כל האוטובוסים בירוק. אולי זה מעשה של שמירה על הסביבה, כן? של תפיסה מסוימת. אנחנו לא, קשה לקנות את זה, אבל אפשר לחשוב על זה. יש דוגמאות מאוד בולטות של תופעות כאלה. למשל, מסתכלים על דיונים בכנסת של ימים של איכות הסביבה בינלאומי. עושים דיון בכנסת על הנושא הזה. יש שם משפחות פוליטיות מאוד מגוונות. יש משפחות מרקסיסטיות. יש משפחות ליברליות. יש מפלגות דתיות, ויש מפלגות לאומיות, יש לאומניות, יש כל מיני. עכשיו, כל מי שעולה שם, הוא מדבר על הסביבה בצורה, אף אחד לא מדבר על הסביבה בצורה אובייקטיבית, כולם מדברים על התפיסה, על איך שהם תופסים את הסביבה. לדוגמה, ניקח את מה שיש לי בראש, שהדיון שהיה לפני 10 שנים בנושא הזה, עולה חבר כנסת ערבי, והוא מדבר על זה, על מצב הסביבתי של הבדואים, והוא מדבר על מצב הסביבתי של הערבים, ועל כמה זה לא... ולכן, ללא ספק, הוא קודם כל, כיוון שהוא בא מהאידיאולוגיה הזאת ששמה את הערבים במקום מאוד במרכז, דיון סביבתי עבורו זה גם מקום לדבר על זה. עולה אחריו חבר הכנסת אורי אריאל מהאיחוד הלאומי, והוא מדבר על בעיות הסביבה שהפלסטינים עושים למדינת ישראל וליישובים היהודים ביש"ע. שוב, אותו דבר. יש כאן עניין סביבתי, הוא לא מדבר על הסביבה עצמה, אלא למעשה הסביבה משמשת כדי לדבר על נושא הזה. כדי לדבר על נושא שהוא אחר. מפלגות דתיות עולות ומדברות על היהדות. שוב, הסביבה, נושא הסביבתי, הוא מאפשר בעצם לקדם דברים שקשורים ליהדות. ומי שנמצא במפלגות של מרץ חדש, אז כמובן מדברים הרבה על נושאים של צדק סביבתי. ש"ס מדברת הרבה על נושא של צדק סביבתי, נושא של סביבה שקשורה לפריפריה, הגנה על הפריפריה, הגנה סביבתית על הפריפריה. שוב פעם זה קשור לזה. עכשיו, מצד אחד, אי אפשר להגיד שזה לא סביבה. זאת אומרת, כולם פה מדברים דברים מאוד נכונים. חבר הכנסת הערבי הוא צודק, והאיחוד הלאומי גם צודק, ומי שמדבר על צדק סביבתי גם צודק, מי שמדבר על צדק סביבתי בקשר לפריפריה גם צודק, מי שמדבר על יהדות גם דברים נכונים. זאת אומרת, כולם פה צודקים. אבל איפה שנמצאת הבעיה בזה, זה שבעצם העובדה הזאת מפריחה את ההנחה שכולם בעד הסביבה, שכולם מסכימים על זה. כי נוצר מצב שכל אחד בא מכיוון שלו, תופס את הנושא הזה מכיוון שלו, ובסופו של דבר קשה ליצור מצב שבו הם מדברים על אותו דבר. כי כל אחד מדבר בכיוון שלו, וכל אחד דרך הסביבה עשוי לרצות
לקדם משמעויות אידיאולוגיות שהן זרות לנושא הסביבתי עצמו. ולכן זה מקשה מאוד מאוד מאוד. וזה אולי מרמז להצדקה של מפלגות ירוקות, הנושא הזה. כי מפלגות ירוקות מבחינה זו, למרות שיש להם תפיסה מקיפה יותר, עשויות לכאורה להיות בעלות תפיסה מקיפה יותר מסתם תפיסה של הגנת הסביבה, אלא בעצם זה צריך להצמיח חשיבה חברתית יותר מקיפה, אבל יחד עם זאת, זה כבר עשוי להיות פחות מוטעה לכיוונים אידיאולוגיים אחרים, אולי מין כלב שמירה כזה. מין קול שצריך לדאוג שבסופו של דבר מגיעים לקול, ולכן אסור שמפלגה ירוקה תהיה דוגמטית מדי. כי אם היא דוגמטית, אז היא הופכת להיות אחד הקולות. היא צריכה להיות מספיק פרגמטית. עם החשיבה החברתית כמובן, זה לא סותר. אבל היא צריכה להיות מספיק פרגמטית כדי לאפשר ליצור את ההרמוניה של הקולות. כדי לדון עם כל העם בנושאים הסביבתיים ולהביא אותם לשולחן. ולכן חשוב הנושא של השימוש גם השימוש ביהדות, מושגים יהודיים וציונים במדינת ישראל כדי לדבר על זה, מכיוון שזה המצע התרבותי שלנו. ואגב, זה מראה את הבעיות שיש עם מפלגות הירוקות בשאר העולם, שהן מפלגות למעשה מאוד מאוד מושפעות ממגמות מרקסיסטיות. מאוד מאוד מושפעות מזה, ולכן נמצאות תמיד בממשלה עם הסוציאליסטים, עושים חיבורים עם הסוציאליסטים, ויש מין זיקה כזאת שהיא טבעית בנושאים מסוימים, אבל מצד שני, היום בעולם הליברלי שאנחנו חיים בו, העולם הקפיטליסטי שאנחנו חיים בו, ההשפעה הירוקה עשויה להיות הרבה יותר משמעותית אם היא מתחברת דווקא לליבה של המערכת הזאת. למשל, מול כל דבר אחר שאנחנו יכולים לעשות, הדבר אולי המשמעותי ביותר שאפשר לעשות ברמה בינלאומית, זה לשנות את החוקים, או לשנות חוקים מסוימים של ארגון הסחר הבינלאומי. הארגון הבינלאומי החזק ביותר, ודרכו אפשר לשנות דברים בצורה הרבה יותר משמעותית ממה שאפשר לעשות בכל דרך אחרת. זה עושה בפני עצמו. ובכל מקרה, כלים כלכליים הם כלים מאוד חזקים. ולכן, זה דבר שהוא לא מובן. למה ללכת לדוגמטיות, ולדוגמטיות שהיא בכיוון, שהיא אידיאליסטית מדי אולי, והיא בסופו של דבר עמדה שפוגעת בסביבה עצמה. אני חושב שזו נקודה שהיא ראויה לחשיבה.